אז במבחן השוואה של A to B, כמו שאני אוהב לעשות, של מדענים, לקחנו את הפיקאפ הכי איכותי שיש לגיטרה. יש פה גיטרת מרטין מאוד מאוד רצינית, שעלתה הרבה כסף, והשווינו אותה לקונדנסור הכי הכי זול באינטרנט, באי-ביי או בכלל. כי פשוט... וכן, הקונדנסור לקח, ב-by-far, יש לו הרבה יותר נוכחות וגוף. אז הקונדנסור הכי זול באי-ביי, שעולה פחות מ-50 דולר, נשמע הרבה יותר טוב מהפיקאפ הכל כך יקר של הגיטרה המשובחת הזאת. זהו, עד כאן מבחני A to B, B to A, יום טוב.